קרה לכולם, החלטתי בספונטניות שקצת משעמם לי עם עצמי, ואני הולכת לעשות היום גם טיפול שיקום בשיער, וגם נראה לי קצת לשחק עם תוספות, כי השיער שלי קצר ובא לי שיער יותר ארוך ועשיר לחורף שמתקרב. אני לא אעשה צבע או גוונים או משהו כזה, כי זה כאילו, אני עדיין ממש מרוצה מהגוונים שעשו לי, אבל אנחנו נעשה גם שיקום, נכון? נכון. היי, תציג את עצמך. היי, נעים מאוד, אמיר. אנחנו עושים עכשיו טיפול של לוריאל, סרי אקסיל. לשקם את האור בקרקפת. אני יותר בקטע של שיקום ושל הערכה. אז התחלנו ונמשיך אחר כך. אז עכשיו אחרי שמלכו לי אמפולה וסמארטבון, שזה אני יודעת מה זה, יש לי את זה בבית, זה מין מרכך משקם שכזה, הולכים לשטוף לי את זה, ואני רוצה גם קצת לגזור קצוות כדי לחזק את השיער לפני שאני מעמיסה עליו כמות של תוספות. וואי, אני איזה מתרגשת. כאילו קיבלתי את ההחלטה בצורה ממש ספונטנית, אבל כאילו יש לי תחושה שזה בדיוק השינוי שהייתי צריכה. אני עוברת עכשיו שינוי מדהים בכלליות בחיים, בבית, אני רוצה להגיד תודה. לעמית ויובל שהיו אצלי ועזרו לי להתחיל תהליך מניע של פינוי מהבית של כל מיני דברים. אמן, אמן, שיהיה לי את הכוחות להשיג את כל מה שאני רוצה. עכשיו מורידים לי את האמפולה ושמים לי את הסמארטבונד. עכשיו, נכון? אמת, עכשיו אנחנו שמים לסמארטבונד. אני מרגישה שאני... אני כאילו מרגישה שאני בחידה בפסיכומטרי, מה בא לפני? עם סמארטבונד ואמפולה, שניהם יוצאים מתחנות... שמנו לך אמפולה כדי לרפא את הקרקפת. לרפא, וואי, הקרקפת שלי זקוקה לריפוי. זה של סרי אוקסיל מבית לוריאל, זוכר, זה כמו שאת רואה, היא מנטולית, עם הריח שלה גם. בטח הרגשת את הקרירות ששמנו אותה. נכון, כמו מנטה כזה. נכון, אז התפקיד שלה הוא טיפה לנפות הקרקפת משומן ולתת לה איזה טוויסט של בריאות. וואי, יש לי קרקפת שומנית ברמות. אני חופפת יום למחרת כבר... אולי כי השיער דליל, אתה יודע איך זה, שיער דליל נהיה שומני מהר מאוד. יכול להיות, זה גם האקלים שלנו, הרבה הרבה שתלוי בנו כאן, איפה שאת מסתובבת, מה שאת עושה, וגם זה קרקפת שמייצרת שומן, קורה. אוקיי, בוא נצייר את הקרקפת ואת הנפש. מה אתה אומר? מעולה, רואה, אפילו הדלקנו לך נרות לאווירה. איפה? וואי, איך אני אוהבת. תראו את החתיך הזה. סמארטבון זה בעצם מוצר חדש של לוריאל שיודע לשקם את השכבות הפנימיות בתוך השערה. זה לא כמו החלקה. לא, זה נטו שיקום. נטו שיקום שיער. עכשיו אנחנו ממשיכות במסכת הזנה. אנחנו נחפוך אותה ואנחנו נתקדם לדבר האמיתי. יו, אני אשתדיל לך, אני משוועת לשינוי, שינוי משמעותי, ואולי זה היום זה היום. היום זה היום. שיער זה הכל, אה? זה עושה שינוי מטורף בתפיסה. זה גם מוניות. שיער נותן לנו כוח ועוצמות. ויופי, וביטחון. כל אישה, אני חושבת שצריכה. הקרטין יעזור לי גם בה. אני, יש לי בעיה, את רואה את אלה? שנאה. שנאה לבייבי הר הזה. הקרטין מטפל בזה. הקרטין בעצם זה סוג של חלבון מרכזי, שיודע למנה את השיער כמו סוג של בוטוקס במרכאות. אני גם רוצה ממך טיפים איך אני עושה אסוף עם כל השערות האלה, בלי שהן כאילו בורחות לי לכל עבר. כשנגיע לשלב של הייצוב, כן. אני אתן לך כמה... את בכלל תצאי מפה עם המון המון כלים, איך את מטפלת בו ביום יום, אם את חופפת, מה את שמה, איך את אוספת אותו בצורה נכונה. זה כבר מהממה, נכון, אנחנו עושות עכשיו תוספות של טייפי, אנחנו מגשימות לסתיו חלום. וואו, סליחה, רגע שעצרתי אותך, אני כאילו בהתפעלות פה. אגב, אני מגיעה, זהו. אנחנו עכשיו את השלב שאנחנו שמות את המוצר של זה. זה השלב של הלקוחה, כאילו. ככה. לגמרי. זאת המדבקה. כן. זה מוכר מקורים בעצם. כן. מניחים את המדבקה, מניחים קבוצת שיער מהשיער שלך, וסוגרים עם עוד מדבקה. מהדקים את זה, ואחת לחודשיים שזה מתחיל להתרחק מהשורשים, את מגיעה, אנחנו מסירות את זה בעזרת מסיר מיוחד של החברה. זה לא כואב ולא מושך? לא כואב ולא עושה שום דבר. אוקיי. ומעלים את זה בחזרה לשורש, מנקים את המדבקה, מסברים אותה, חופשים אותה. ואם אני רוצה נגיד בקיץ הפסקה, בא לי להיות עם הקצר. זה
תקף. שומרת את זה אצלי וזהו. בדיוק. כמובן שלשיער יש, אין בכלל נזק מהמוצר הזה. זהו, כי לי יש שיער מאוד עדין. בדיוק, כשאת הורידי אותו את לא תרגישי ש... ולהסתרק איך אני מסתרקת? הכל כרגיל. מה, את עושה ספריגה כמו של גוונים, בלונד ואז בחור? כן, בטח. וואי, זה אחד המהירים. נכון. זה יפה נראה, כמו שאתה נראה. כאילו נולדת מזה. בלהסתרק, אני אסתרק ללבוד שאת רגילה? מה את אומרת, אנחנו נשאר עם הארון חדש, אני אגיד ארון. וואי, את לא מרגישה כמו איזה כירורגית שכזה פותחת בן אדם מכניסה לב מלאכותי? לגמרי, אהבתי את... בא לך עכשיו לעשות סגול. כן. את לא פוגעת בשיער שלך, את לא מבהירה את השיער שלך. הולכים את התוספת של טייפי, מספר 60. אנחנו משתמשים בצבעים החדשים של אוריה לשיקו השנה, פול אייר. כל הצבעוני שלהם, המענם. שגם נשטף בקלות מהשיער מבלי להשאיר כתמים. אני חופפת את זה. חופפת רגיל. כל רגיל, תראי איזה יופי, בדקה יש לך, תשים סגולים. את לא מעצב הצער, את מגשימת חלומות בעצם. תודה. יש כל כך הרבה מעצבים. וואו. יש כל כך הרבה מעצב השיער, כאילו, איך אפשר להתבלט בתעשייה שהיא כל כך מוצפת? להביא את מי שעצם. בעצם רק זה בעצם באמת היום עובד גם ברשתות וגם מפה לאוזן. לגמרי. כל בחורה שהצלחתי לדעת בסופרת החברה שלי. נכון. זה הצד הטוב של השיימינג, שכאילו... יש גם ניימינג, לא רק שיימינג. שלי יש כמעט 6,000 חברות הכי טובות ביוטיוב שמקשיבות. וואי. זהו, הנה, את תספרי להם איך זה מרגיש. זה כמו גניקולוג, אני לא מחלוקה. אני יודעת, בגלל זה הייתי מאוד... אז זה כנראה עם עולים משהו. זה מדהים. אני חדקה. רוצה אני אעזור לך. כן, הבת שלי שרה שיר תמיד על פלאפי, על פלאפי יוניקורן. מה שאני עושה? אז לא, שאלה פשוט שיש לי רק... זאת מדבקה האחרונה שלנו. וואו. אני אקחה אותה. לא, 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 לא. שמה קבוצת שיער. וסוגרת עם המדבקה האחרונה. האחרונה? וואי וואי, זה לקח מה, 20 דקות? אפילו פחות, זה מאוד ממכר, יש מצב שתגידי פעם הבאה, תגידי לי את שומעת, בא לי עוד קצת. מקדימה את משאירה לי פתוח, נכון? מקדימה כן, אנחנו נעשה בזה, שאת תוכלי לגעת בזה ולעסוק ולסדר. אמא לב ואבא לב, אני מרגישה, באמת, אני הייתי על סף דמעות מקודם. כל השלב העיצוב, עושים לי בייביליס מוברש שסוף סוף ייראה יפה כי השיער שלי לא קצר ואני מתה כבר להראות לכם את התוצאה הסופית אחרי הברשה והכל. מיליון השקות שאת אוכלת בכל מיני ביסטרואים ומסעדות בוטיק להגיע למקום שמכינים לך את האוכל לבד זה פשוט כזה מרענן ווואי טעים טעים אוכל של בית. אהבתי את הקונספט ברמות. עכשיו שאנחנו אחרי, אני תפסתי לשיחה את האיש 6 שמאחורי הטייפית שבעצם הביא לנו את הבשורה של הטייפית. הנה עושים לי טאצ'אפ. תשומת לב כזאת, אין בשום מקום. לאופיר. שלום לכולם. אופיר המקסים, אתה רווק? אני רווק, כן. אז קודם כל פניות בנושא שידוכים בפרטי דרכי. איזה יופי, אז כמה זמן כבר יש לנו את הטייפית הזה? כאילו מתי התחלת להביא את זה? הטייפית נמצא כבר בארץ קרוב ל5 שנים. היום זה המוצר, תוספות שיער הכי איכותיות שיש. כן. שיש כרגע נותנות פתרון מעולה לנשים. כן. כפי שאת יכולה לראות, אפשר לעשות לך שינוי מדהים מקצר לארוך תוך... זמן מאוד מאוד קצר. מדהים. כן. ואתה מרגיש כאילו, באמת שאתם מביאים איזו בשורה שאתם עוזרים לנשים להרגיש יותר טובים עצמם מעבר ליופי והסטייל וזה, כאילו מבחינת התחושה. קודם כל מרגיש סיפוק אדיר, כיף לראות נשים מחייכות כל יום, אני עושה שינוי והנה דוגמה מדהימה. באתי למצובה, ירודה, יצאתי ברבי. מסר לצופות האהובות שלי? מסר, תבחרו טייפית.
ורוח הבחירות, איזה חפירות עם ה-SMS'ים. חבל הזמן. שערורייה. סוף סוף, אני אמרתי, סוף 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 ל-SMS'ים, הגיע הזמן. תתחיל לשלוח SMS'ים, אל תקנו את התוספות של זה וזה, רק טייפים. רק טייפים. שפה פרסום והתקשורת גולן, תודה שהזמנת אותי. תודה שבאת, שבוע טוב, חודש טוב. אז במה זכיתי, להתארח אצלכם ביום כל כך נפלא, שהוציאו אותי ככה. אנחנו נמצאים בממלכה. שזהבית. המדהימה. המדהימה, זהבית מוריסי, מעצבת השיער, האייר דיזיינית, המהממת, אייר סטיילינג, שהיא בעצם היא השגרירה של המותג טייפית, תוספות השיער, תוספות השיער שתופסות אותך, הלאית עכשיו בעולם ובישראל. מותג של תוספות שיער שיקי, מהמם, טרנדי, אופנתי, סטייליסטי. זהבית והמותג טייפית יוצרים מהפך לאישה, שינוי דרמטי, עולם אחר, סיפור אחר, צבע אחר, תבלין אחר. תבלין. בהחלט נשים באות בצורה מסוימת ויוצאות אחרת. ראינו את זה היום עם העיתונאיות שהיו פה. וואי, בכי. הם נכנסו אחד ויצאו אחרת. זה פשוט עולם אחר לגמרי. וזהבית יוצרת עם טייפית עולם חדש, סגנון חיים חדש, מהפך לאישה, מקאובר, נפשי, פסיכולוגי, חיצוני, ומאוד אופנתי ושיקי. אין לי מה להגיד לך חוץ מתודה. תודה לכם, תודה לך. אז כל מה שנותר לי זה רק להגיד תודה על ה... מייקובר באמת מוגזם בקטע הכי טוב שהיה לי. אם מישהי מכן יש לה שאלות או רוצה להתייעץ לגבי נושא של תוספות וכאלה וטייפית, אז אני אשאיר טלפון של, גם של זהבית וגם של שירות לקוחות וכל מקום שאפשר בעצם להתייעץ ולשאול ולתאם, וכאילו תנו לעצמכם את המתנה הזאת. אין לי מילים, כאילו אין לי מילים להגיד חוץ מוואו. אז תירשמו לערוץ שלי, אם עוד לא נרשמתם תחצו על סאבסקרייב, תפעילו התראות כדי לראות את השיגוע הבא שאני אעשה בשיער שלי, כי זה ממש לא הסוף, ואני אראה אתכם. ביי!